Thank you all for making it through this long and, I think, exciting day. So we had a lot of content. And we still have some plans for later tonight, especially for the Hebrew speakers among us on the second floor. אז מנים אני שאל על ראש החפן, אבל מתנו תימח צרה אתמול מאדם שמאוד מרכזי, זה הרבה מהסיפורים שהכנס הזה עוסק בהם. Okay, I can do this in English. So yeah, yesterday we had a brief taste of a person whose sort of life and achievements and sort of multiple roles have multiple connections to the issues we're discussing here, just as the moderator of the second panel last night. And we're fortunate to have Yedidia Stern here again with us tonight to give a talk to us all. Yedidia, among other things, is a former dean of the Bar-Ilan Law Faculty and a former professor, as well as a vice president at the Israel Democracy Institute, and a member of multiple forums in different fields of life. And you can either read it, open a newspaper, or a minutes of any of a Knesset committee discussion, or a religious adjudicatory forum, or many other institutions that sort of find a significant role for him. And well, at least from one perspective, you can say it's always sort of the productive and the helpful role. So we find his name in there. It's usually we're lucky. We as sort of the general we, sort of as a political community. So we're also lucky to have him here tonight. So I'd like to invite Yedidia to come and talk about Israel's labyrinth of identities. תודה רבה על ההצגה המאוד נדיבה הזאת. אני התחייבתי לעצמי לדבר יותר ברבע שעה. וכמובן, במהלך הרבע שעה לפתור את כל הבעיות והאתגרים של המדינה, וישאר לנו זמן לשיחה על עניין הדיומה. אני רוצה, ברשותכם, לתת תמונה סינופטית של מה שאני חושב שהוא האתגר האמיתי של הדור שלנו ושל המרכז הספציפי, כן, אנחנו בהקשר מאוד ספציפי. מי שמסתכל על ישראל במדדים אובייקטיביים, אני חושב שיוכל לומר הרבה דברים נהדרים על מה שקורה פה. יש לנו כלכלה שיכולה לכל המשברים, האבטלה מאוד נמוכה, צבא חזק, טכנולוגיה מתקדמת, ואני יודע שחלק ירימו גבה כשאני אומר את המשפט הבא, סולידריות חברתית טובה. אני יודע שאפשר להתווכח על זה, אבל בסופו של היום, אפילו ישראל הראל, מי ששמע אתמול, חשב כך, אז אם הוא חושב כך, כולנו יכולים לחשוב כך. יש פה שורה שלמה של הישגים אדירים, שאם היינו שואלים, נניח, את בן גוריון, או את הרצל, או את אברהם אבינו, בסדר חשיבות עולה, האם היו מיכלים שזה מה שיקרה לנו? אני חושב שכל האנשים הללו היו אומרים, קונים. יש כאן באמת הרבה כישרונות, הרבה יצירתיות, הרבה הצלחה, נוכח כל הקשיים. ואף על פי כן, נדמה לי שכל אדם רגיש, יכול להרגיש שיש תוגה בישראליות שלנו. יש קורים של ספק. יש איזו תחושה של אי השלמה, אי נחת, מגרדים בפצעים. ואני שואל את עצמי, למה מצד אחד, ילדים אובייקטיביים, אנחנו כל כך מוצלחים? אני אגיד יותר מזה. כששואלים ישראלים, וזה סקר שאנחנו עושים במכון דמוקרטיה באופן קבוע כל שנה, האם אתם מאושרים? התשובה היא, איזו שאלה, מאוד, העולם, הקבוצה הכי מאושרת בתוכנו היא החרדים, אבל כקבוצה כוללת אנחנו מאושרים. מצד שני, כל אחד מיד מוסיף כן, אבל כמובן שמבחינה ציבורית יש בעיות גדולות. אני באופן אישי מאושר, אבל ביחד אנחנו בבעיה. מה הסיפור? אז במשיכות מכחול מאוד ככה חזקות, הייתי אומר כך. עד שנת 67 ואפילו עד שנת 73 היינו פה דמוקרטיה הסדרית, consensual democracy, במונחים מקצועיים,
היינו במלחמה אחת מתמשכת מול אותם אויבים, פחות או יותר מאותם גבולות, והדבר הזה בדרך הטבע היה דבר מאוד מאחד. היה ברור מהטובים, היה ברור מהרעים, היה ברור על מה מלחמים. השואה הייתה יחסית אומנם מושתקת, באותה תקופה בישראל הייתי ילד, אבל היא ודאי הייתה כוח מאוד מאחד, במובן הזה שזה היה בבק אוף מאור מיינדס של כל אחד מאיתנו. אני זוכר את עצמי כילד בתל אביב, בשנות ה-60, מחפש לאן, איפה אני אתחבא כשנאצר יגיע. והיה לי מקום, אחרי דוכן העיתונים, ברחוב בניהוד הפינת פרישמן, היום שם בית קפה מפואר, זה היה דוכן עיתונים, ואני ידעתי, יחד עם זאבי, כחבר שלי, שאנחנו מתחילים. וכשזו התודעה שלך, להורים יוצא שואה כמובן, אז השאלות שתכף מדבר עליהן, לא שהן לא קיימות, אבל הן לא השאלות שעליהן אתה כאן בבוקר. אבל הסיפור של ה-Sleeping Beauty, היפהפייה הנרדמת, התרחש בנו. היפהפייה הזאת שלי, מדינת ישראל, קיבלה ב-67 דקירה מהמכשפה, אתם זוכרים, ונרדמה. נרדמה. איזה מובן היא נרדמה? במובן שעל סדר היום הלאומי שלנו השתלטה שאלה מרכזית אחת שבה לא אעסוק, למרות שהיא השאלה המרכזית, ולא השאלה מה יהיה פה, אלא איפה אנחנו נגמרים, איפה הגבולות. ואת הסדר היום הלאומי שלנו החליפה שאלה של מה יהיה בתוך הגבולות בשאלה איפה הגבול. והשתתקנו, כאומה, כתרבות, כדת, כלאום וכקבוצה אזרחית, שזה הכי חשוב לשאלות של מדינה. השתתקנו. השיח האזרחי בישראל נלקח שבי, נרדם. היו כמה אבירים שניסו לתת לנו נשיקה ולהעיר אותנו, אריק שרון נדמה לי היה אחד מהם, אבל הנשיקה הייתה, בוא נגיד, לא מציע לחזור עליה. היו ניסיונות לשבור את העניין הזה, לא צריך. מאיפה התוגה? מאיפה העצב? מאיפה קורה הספק? מאיפה היא הנחת? למה אנחנו קמים כל בוקר, תחשבו אם אני צודק, תשאלו את עצמכם. קמים כל בוקר ושואלים, מהו המשבר של היום? על מה אנחנו לא מסכימים הבוקר? חדשות, אני לא יודע, אתם קמים, אני קם ב-6, החדשות של 6, אוקיי, מה סדר היום של המחלוקת? אלו חיינו, אני חושב, מאז 73, עם המהפך של 77, ובצורה מחריפה, הלאה. השאלות הללו, או השאלות של הזהות, זה שהן לא מטופלות, הן יוצרות את התוגה, והן ההצדקה למרכז. כיצד? בשמי שלי, ואני מציע לכל אחד מאיתנו הישראלים, וגם האורחים יכולים אולי להזדהות, אני יודע, אבל בשמיים שלי, באופן קבוע יש שתי שמשות שאני נהנה מכל אחת מהן, הן מעשירות את חיי. שמש אחת מסמלת את הציוויליזציה היהודית המסורתית, ושמש אחת מסמלת את הציוויליזציה הליברלית, שנהוג לקרוא לה גם מערבית, אני פחות אוהב, אין שום סיבה שליברלי יהיה מערבי, אבל נניח הליברלי מערבי. אלו שתי שמשות. כשאני עומד מולם, אני לא רואה צל אחד. הן לא זהות, הן לא מציעות לי בדיוק אותו דבר. יש כמובן קשר עמוק ביניהן. זכויות האדם הן קשר ברור מאליו בין שתי השמשות הללו. אבל כמובן הצל הוא לא אותו צל, והכנס הזה מלא כמובן בשיחה על הדוגמאות שבהן אנחנו לא מסכימים, או השמשות הללו מציעות פתרונות שונים, או לא הרמוניים, במקרה הטוב דיאלוגיים. שתי השמשות הללו והיחס ביניהן לא מטופלות ברצינות על ידי החברה הישראלית עד כה. אנחנו זורקים את השאלה אל בית המשפט, שאיננו מוכשר ואיננו ראוי, ומי ששמע את אהרון ברק אתמול מבין עד כמה זה נכון, מה שאמרתי עכשיו. הכהן הגדול לממשלת היום אמר, תביאו לנו בעיות, נפתור לכם אותן. זה מה שמשפטנים יכולים לעשות, בוא נהיה ענבים, אבל זה בנאלי. זה לא יפתור את התוגה, זה שיתנו לי פתרונות משפטיים לשאלה X, Y ו-Z. התוגה היא קיומית. התוגה היא מי אני. התוגה היא למה אני נאמן.
המשפט לא מתאים לטפל בזה, אלא לפתור בעיות, כמו שהוא אמר בצדק. גם אי אפשר לזרוק את זה לרבנים, כפי שחלקנו עושים. לא רק בגלל שהם לא מוכשרים והם לא מבינים את השאלה, כי תהליך הצמיחה שלהם הוא במקום אחר לגמרי, אלא משום שבסופו של דבר גם הם משפטנים. ולכן באותה מידה גם הם בנאליים. האם שוק הרעיונות בישראל עוסק ברצינות בעניין? התשובה היא, לדעתי, מעט מדי. לא רציני בכלל, לא עומד באתגר. כשזה הרקע, השילוב של יהודית ודמוקרטית, אני אומר, נמצא תחת התקפה, אני לא רוצה להגיד בסכנה, אבל נמצא תחת התקפה מתמדת. התקפה הזאת היא נמדדת, הזכרתי זה אתמול כשדיברתי שם בפאנל השני בשתי דקות, המספרים מלמדים שמספר היהודים, לא הישראלים, היהודים בישראל, שאומרים שלכתחילה השילוב מועדף על פני, עליהם, על פני האופציה של בחירה או יהודית או דמוקרטית, המספר הזה מצטמצם והולך משנה לשנה. והקצב של הצמצום הוא מדאיג ביותר, והיום, נכון לשנה האחרונה, מדובר על פחות מ-50% מהיהודים בישראל שאומרים, לכתחילה אני רוצה יהודית ודמוקרטית. ה-50 וקצת אחוזים שאומרים שאנחנו לא רוצים את השילוב, מתחלקים בסדר גודל של פחות או יותר 60-65% מתוכם, שמעדיפים את היהודית, והשאר מעדיפים את הדמוקרטית. ולמה השילוב הזה, שוב, עבור אדם כמוני, ואני בטוח עבור הנוכחים כאן ברובם, הוא שילוב אידיאלי וברור מאליו וטריוויאלי. למה הוא לא מצליח? התשובה היא, הוא תחת התקפה משולשת. עזה. משלושה צדדים. ראשית, אני מאמין שהלאומיות היהודית היא שם המשפחה של היהודים בישראל, היא הדבר המאחד, לא הדת. הלאומיות. משמע אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים פה במפעל הלאומי. האויב הגדול ביותר של הלאומיות היהודית בישראל הוא הלאומנות. וזו התקפה מספר אחת, היא מאוד ברורה, היא מאוד חדה, היא על לוח המודעות. היא קורית בכנסת, היא קורית בכל מקום, לאומנות, שמדרדרת לפעמים לעבר תקיפה של לאום אחר, לעבר חוקים שניתן לומר שהם אנטי-דמוקרטיים, ואני לא מדבר רק על, אני יודע כמה מאות אנשים שאנחנו נוהגים לומר שהם משוגעים. המשוגעים הללו מתמחים בציבור רחב שאיננו מתכוון שזה מה שיקרה, אבל מאפשר שזה מה שיקרה, בכך שהוא יוצר את המחשבה של דברים כאלה הם ראויים בישראל. והקבוצה שמאפשרת היא גדולה. והזליגה ממנה לשוליים היא טבעית. ובואו לא נשלה את עצמנו שזה רק שוליים שמנותקים. מהמרכז. לא, הם לא מנותקים מהמרכז, הם ניזונים על ידי המרכז. סוג אחד של התקפה. סוג שני של התקפה על השילוב הזה, הוא התקפה הדתית. מקורות סמכות חילופיים מוצגים על ידי הדת. המשפט הישראלי, לא תמצאו, סטודנטים יקרים, לא תמצאו אף רב, עדיין לא חרדי, אבל גם לא ציוני דתי, אף רב בישראל, שהוא אורתודוקסי, שיגיד לכם שפנייה למערכת המשפט מותרת על פי ההלכה בכל הסוגיות שבהן המשפט עוסק. לא קיים, אין רב כזה. הרב שרלו ניסה בהערת שוליים פעם אמר את זה. מי שמכיר. התיאוריה של כל מה שאנחנו עושים פה איננה כשרה. אנחנו כפקולטה למשפטים. יש דה-לגיטימציה. לערכת המשפט, בשם הדת, כמובן יש פגיעה בשוויון בשם הדת, הדברים ברורים, דובר זה קצת מהלך היום הללו, זה ברור. כשאני שומע את הרב שמואל אליהו שמקבל משכורת מהמדינה, רב הראשי של צפת, אומר לפני, הוא כותב, לפני שבוע או שבועיים, שעצי הזית לא שייכים לערבים, זה מה שהוא אמר. מה בעצם הוא אומר לנו? הוא אומר לנו שמותר לתקוף אותם, זה לא גזל. וזה אומר רב משמעותי, אבא שלו היה רב ראשי בישראל. התקפה הזאת היא מאוד מטרידה, מאוד בעייתית. והסוג השלישי של המתקפה הוא המתקפה הגלובלית. עזבו אתכם, אי אפשר להצדיק את הפרויקט היהודי פה, במרחב הציבורי. תהיו נורמליים, תפסיקו עם הייחוד הזה.
אין דרך להשיג שוויון אם אתם רוצים להיות מדינה יהודית. טענות שנשמעות. בשם הנורמליות רוצים להוציא את הזהות מהמרחב הציבורי היהודי שהתגבש פה אחרי 2000 שנה שלא היה כזה מרחב. זה לא רק אנטישמיות, זה לא רק פוסט-ציונות, זה גם כוונות של אנשים טובים שאומרים, אם רק תהיו נורמליים, הכל יהיה בסדר. ואני מפחד מזה מאוד מאוד אם הכל יהיה נורמלי טוב. לא, אני לא כאן ולא משרת בצבא וילדיי לא בצבא בשם הנורמליות. לא שווה להיות נורמלי. ההתקפות המשולשות הללו על הצימוד הזה מוצלחות, ואת התוצאות אתם רואים בסקרים, ואני טוען שהתרופה, אם נוסיף לזה, שכל הקיום שלנו על חולות מודדים, לא רק שאין לנו גבולות, ולא רק שהחלטנו מי יהודי, ולא רק שחוקי האזרוח שלנו במחלוקת 5 מול 4 בבית המשפט, אלא אין לנו חוקה ואין לנו מגילת זכויות אדם, ומי כמנו המשפטנים יודעים. ויש לנו את סדר היום העמוס ביותר, עם קבלת החלטות נאם-סטופ, שחלקן קריטיות. זאת אומרת, אין לנו אינפרסטרקצ'ר, אין לנו תשתיות בכל המובנים, אבל יש לנו תהליך זרם של צרכים לקבל החלטות, כשמעל הכל מרחפת השאלה של הזהות שהיא איננה פתורה. השניות הזאת של שתי השמשות היא שניות תרבותית, שמתרגמת לשניות נורמטיבית, למתח בין הצעות נורמטיביות תחת הכותרת יהודית או תחת הכותרת דמוקרטית. אם נרצה להוסיף לסיבוך, זה יגדר אופטימי. אם נרצה להוסיף לסיבוך את הדבר הבא, אני חושב שלא נתאה ונאמר שבמדינת ישראל אנחנו חווים רגע משמעותי של החלפת הגמוניות בחברה הישראלית. שזה כמובן ברקע. החלפת ההגמוניות היא אצל רבים מחבריי איום טרגי, המדינה הולכת פייפה, לא יודע איך מתרגים את זה לאנגלית. It's going down the drain, אוקיי? ועבורה מדובר באיזה מין תחושה אפוקליפטית של אובדן שליטה, שהפרויקט הציוני עובר לידיים לא אחראיות. שלום לשופט בית המשפט העליון, לדקן. אם נדמה את החברה הישראלית לאיזה סוג של רכבת, קרונות, קרונות, קרונות. בכל קרון יושב לו סקטור. סקטור המתנחלים, וסקטור המזרחיים, וסקטור הערבים, וסקטור מדינת תל אביב, עם דרכון בכניסה וביציאה. כל קרון כזה יש לו דלת, אבל המעבר מקרון לקרון ברכבת הישראלית הוא מאוד קשה. הדלת תקועה. אם נולדת כאן, אתה כאן. לא בהכרח, אבל במידה רבה מאוד. ובחוץ יש אינדיאנים שיורים, בואו לא נשכח. אנחנו לא בלוקסמבורג. ומישהו צריך להוביל את הרכבת הזאת, כי כל הזמן יש התפצלויות. לאן היא תלך, ימינה או שמאלה, מישהו צריך להחליט. אז השאלה מי יושב בקטר, היא שאלה שעכשיו עומדת לדיון. לפני 20 שנה יצא רוצח מהפקולטה שלנו, ושלטון החוק נתפס כמאוים על ידי הציבור הדתי, ועכשיו שאנחנו מדברים, ראש השב"כ הוא דתי, וראש המשטרה הוא דתי, וראש המוסד הוא דתי, ואם בג"ץ לא יתערב, סוגיות יצא, אם בג"ץ לא יתערב, אז גם היועץ המשפטי לממשלה יהיה דתי. תוך 20 שנה. זה סמל כמובן לסוג של שינוי עצום בחברה הישראלית. והדבר הזה מאיים על מי שמוחלף, ומטיל אחריות עצומה על מי שמחליף. אבל זה טוב בעומק. זה מרוץ השליחים החברתי בישראל. זה מראה לכל אחד מהקרונות שהקטר לא שבוי. הקטר מגיש. תעשו את המעשים, תגיעו לקטר. שאלה מצוינת עם גם ערבים, נכון? השיחה שלי היא שיחה שבאמת מעמידה במרכז את היהדות,
אבל השאלה לגבי הערבים היא שאלה עצומה, אני אגיד על זה תכף מילה. איך אני בכל זאת, מאחר וככה הזמן רץ, איך אני בכל זאת רואה את ההמשך ולמה אני אופטימי? בעיניי מתרחשים מול אלינו ניסים גדולים, ואנחנו רק צריכים לפתוח את העיניים. אני לא מדבר על הנס של הגז, נס. זה הסיפור, אליקים, שכולנו קייס. כל החברה הישראלית היא רק קייס אחד מתמשך, והגננת הלאומית הגיעה. אוקיי, תסגור את הדלת הזו. הנס של הגז הוא נס. הנס של העלייה מרוסיה, מי חשב שזה יהיה? זה נס. הנס של ההייטק הישראלי, נס. אלו הניסים שהיו. הנס הבא, שילוב החרדים ושילוב הערבים בחברה הישראלית, שהוא הולך ומתרחש מול עינינו, הוא הנס הבא. אני רוצה לומר את זה חד. החרדים שנמצאים במרחק קילומטרים פה בבני ברק, וחצי מהם מתחת לגיל 14, חצי מכל מטווח הגילים של החרדים הם ילדים מתחת לגיל 14, הם העתיד במידה לא מבוטלת, פותחים את שערי הגטו. אל תאמינו לעיתונים. הם בדרך לשם. יש כבר 10,000 נחשונים בהשכלה גבוהה החרדים. לפני 5 שנים היו מאות אולי. עשינו כנס לפני שבוע ויומיים או משהו כזה על נשים חרדיות. 100 נשים חרדיות, 100 נשים חרדיות באו ואמרו, אנחנו רוצות לבחור ולהיבחר ולהנהיג, ובאו, תאמינו לי, מלב המאפליה. המהפכה בדלת. אם רק לפיד לא יפריע, היא תקרה. אם רק לא נהיה too anxious להכריח אותם, זה קורה. וערביי ישראל, ערביי ישראל, רבותיי, הגיע הזמן שהיהודים ירגישו בבית. כשהיהודים ירגישו בבית, ערביי ישראל, הבעיה לא הזהותית, אבל הבעיה של השוויון תיפטר. כשאתה מרגיש בעל כוח, אתה רשאי וחייב להיות נדיב. לא שהם צריכים את הנדבה שלנו, הבעיה שאנחנו לא נדיבים עד היום. נתקע את הבעונות פה ונאמר, אין שום בעיה. יש 80% יהודים, ה-20% הללו, הם האתגר הלאומי שלנו האמיתי. המבחן של יהדותנו הוא בהם. אני חושב שעמדה כזאת היא עמדה לאומית גאה. מי שמפחד מה-20% הוא גלותי. תביאו לנו את המנהיג הישראלי שיוכל לומר את זה ולעשות את זה. אז בשבוע שעבר דיברו על 15, קראתם בעיתונים, 15 מיליארד דולר, שקל, סליחה, הלוואי, 15 מיליארד שקל שהמדינה מייעדת להשקיע בציבור הערבי, לו יהי. בכל מקרה, אין ספק שהציבור הערבי בישראל תאב להשתלב בניגוד למה שכתוב בישראל היום. אין ספק, כי זה מדיד. רוב ערביי ישראל, תקשיבו טוב, רוב ערביי ישראל אומרים בסקרים, פעם אחר פעם, שנה אחרי שנה, שאם המדינה היהודית ודמוקרטית תהיה שוויונית מבחינה אזרחית, הם מצביעים בעד יהודית ודמוקרטית. שום מנהיג ערבי לא אומר את זה. אזרחי ישראל הערבים אומרים את זה בצורה של מעל 50%. זה משאב אדיר. בואו נהיה שוויוניים, זה לא יפתור את בעיות הזהות שלהם, הם עדיין ירגישו נוכרים בארץ היהודית. אבל זה יהיה המקסימום שאפשר לעשות אם אנחנו רוצים מרחב ציבורי יהודי. עכשיו ששני הדברים הללו יכולים להתבצע, רבי ניסה, לא ישלים, אין שום סיבה שנתניהו לא יעשה את זה, לטובת כולם, אני חושב שזה בר ביצוע, אני חושב שהמרכז שלנו צריך לדחוף את זה. ההצדקה להקים מרכז על משפט יהודי ודמוקרטי עוברת דרך פתיחות, נדיבות וחיבוק לערביי ישראל. אחרת אנחנו הפכנו להיות שיחה פנימית לא רלוונטית לעולם אמיתי, דמוקרטי, ליברלי אמיתי. זו הצדקה לקיום המרכז. לטפל בכנות בעניין הזה. שאלות של דת ומדינה, אני רוצה לומר בצורה פשוטה.
כל השאלות המרכזיות של דת ומדינה, אני, ידידיה עם הכיפה והשפה האורתודוקסי הקלאסי, אומר לכם שניתן לפתור אותם, יש פתרונות על השולחן לדין האישי, לשאלת השבת, לשאלות הכשרות, כל הדברים הללו כמובן לגיור, לשאלת מי יהודי, לכל השאלות הללו יש פתרונות ש-85% מהיהודים בישראל יתמכו בהם. יהיו שוליים קטנים של אי הסכמה מהצד החילוני, שוליים קטנים מאוד, והחרדים, והחרדלים. אלה ביחד 15%. כל השאר יכולים להסכים על פתרונות, אין כוח פוליטי שנקדם את זה. אבל לדעתי זה דרך עצומה לומר שיש אפשרויות ריאליות שרואים אותן בעיניי. שאחר המציא לנו את ברית הזוגיות, זו דוגמה. יש דוגמאות נוספות. איך אני יכול לגמור את זה באמירה אופטימית? הנה המשפט שאני רוצה לומר לכם. תראו, אנחנו, מדינת ישראל היא אחרי 70 דורות של יהודים ללא ריבונות פוליטית. 70 דורות של יהדות ללא ריבונות פוליטית. אי אפשר לצפות שתוך דור או שניים יקרה הוקוס פוקוס והיהדות והריבונות הפוליטית יסתדרו זה עם זה נהדר עם תרבות דמוקרטית ליברלית שניו יורק מתקנה בה לפעמים. זה בלתי אפשרי. לעומת זאת, אם אנחנו אומרים לעצמנו את הדבר שבעיניי מתאר אותנו נכונה, אנחנו בגיל ההתבגרות. אנחנו עם החוצ'קונים על הפנים. אנחנו מסתכלים בריא ולא ברור מה אנחנו רואים. אבל אנחנו לוקחים על עצמנו את התהליך של ההתבגרות ברצינות באמצעות מתן תוכן אפשרי לקיום בשניות, גם הנורמטיבית וגם התרבותית שאיתה פתחנו. אני חושב שאחרי 67 שנה, שהם לא כל כך הרבה במונחים של מדינות, ודאי לא במונחים של הציביליזציה היהודית, הגיע הזמן לקחת ברצינות את השיחה, איך חיים תחת שני השמשות, תוך חיבוק של שני השמשות, תוך ניסיון לא לבטל אף אחת מהם ולא ליצור הרמוניה שאיננה קיימת במקום שאיננה קיימת, אבל מתוך שותפות דיאלוגית שהמרכז הזה, אני מקווה, יוכל לקדם אותה. תודה רבה לכם.